יש היום המון סרטי פנטזיה, דיסני, לא בשביל זה אנחנו עושים את הפסטיבל. אנחנו רוצים להביא סרטים אחרים, סרטים שפותחים בעצם צוהר לעולם של ילדים במקומות אחרים, ילדים מתרבויות אחרות, ילדים שחיים אחרים. וגם שוויון בין מבוגרים לילדים. כל המבוגרים היו פעם ילדים, רק שהם נוטים לשכוח זאת. לכן יש קושי מאוד מאוד גדול לעולם המבוגרים להכיר בעובדה שילדים הם, מה שאמר יאנוש קורצ'ה, הם בני אדם בזכות עצמם. אבל אתה יכול בדיוק להגיע לדבר ההפוך. אתה אומר, אני חטפתי מכות, אני יודע כמה זה לא נעים, אני יודע כמה זה מעליב, אני יודע כמה זה כואב, אני בחיים לא אכה את הילדים שלי. מאותו העניין אתה יכול להגיע לשני קצוות שונים. אתה קובע איזה סרט ינצח, ואתה נותן ביקורת על סרט אחר, זה אחריות נורא גדולה. זה כיף להיות ביחד, כי בהפסקות אנחנו מדברים וזה. זה באמת תפקיד מאוד כיף, ולמרות שהוא הרבה אחריות, זה שווה את זה.